לפני שנראה את הטבלה המעניינת, נראה מה שדעת רבנים על הקודים בתורה. כנראה חשוב בארצות הברית, שראה מאחד המעשים החשובים את הקודים בתורה, כן, בתורה, הגיב שההתנגדות לקודים היא מהשטן. כאילו ישב, כמו אני מדבר עם אותו מרצה חשוב, וסיפר לי את הסיפור הזה, היות הוא בחן את הקודים, אחד מהמדענים החשובים, ויש לו דעת תורה של רב חשוב בארצות הברית, והוא אמר שהוא לא מבין שיש אפילו רבנים שמתנגדים. הוא מדבר על התחלה כמובן, שעדיין לא ידעו בדיוק מה זה. בכל זאת, הוא אמר, זה מה שהוא אמר לי, צר מרסה, שעשינו סמינר גדול בלוס אנג'לס, אמר לי פירוש שזה מה שהייתה התשובה של הרב, אחרי שהוא ראה שבע חצי את כל העניין של הקודים. צד שני, אדום הפורסם, יש גם מכתבים, דורון ביצור, המכתבים האלה, שרב שמואל זן אוירבך, מעודד מאוד על זה, אומר שמה יכול להפעיל בעצמו, לדבר על זה, הרב שלמה פישר, שהוא בחן את הדברים, דורון ביצור, רב משה אלברשטיין, והרב סילמן, שהוא יודע את התורה בנושא. אם כן, אחרי ששמענו מהרב החשוב, כן, את הביטוי, התנגדות לקודם עם מהשטן, החלטתי אולי, אולי התורה, בדילוגים יש משהו שזהו. אם כן, מה שמיד תראו זה, כלומר, כמובן שמשפט אחד, ההתנגדות התנגדות לקודם מהשטן, זה ברור שהרבה אותיות. פעם אחת בתורה מופיע, השטן נגד, כן, פעם אחת, ביום הקרובה שנגד התורה, נגד המצוות, נגד כל הדברים, אבל בתור זה גם הקודים, כלומר, פגישה אחת בתורה של השטן נגד הקודים. ברור, הם קודם מחזקים אמונה בתורה, זו המטרה שלהם. ונו, יצר הרע, שטן שכמובן שהוא עושה הכל כנגד. בכל זאת, נראה את הטבלה, לכאורה היא מסתרת על שטר גדול, או למעשה, בהחלט לא שטר גדול, רק 70 אותיות בשורה, כלומר, הדילוג, היסוד של היסוד, הדילוג הוא 70. כל מה מופיע בתורה? קודים, קודים, תורה, משיח, משיח, בגלל שהבאנו הרבה הוכחות שזה אחד הגילויים לפני המשיח, הרבה דברים, הרבה יסודות, הבאנו כל מבילנה. בכל זאת, אותה טבלה, כן, בעצם אותה טבלה, של 70, דרך אגב, אתם רואים שזה מופיע בעיקר רק בפרח אחד, למד. בכל זאת, בטבלה הזאת, המשך הטבלה, מופיע, ממש זה המשך, כן, אולם לא רואים כך את זה, אבל באותו מקום מופיע. השטן נגד. כן, שטן נגד קודים, משיח קודי תורה, והשטן נגד, אבל יחד עם זה כמובן כנגד אמונה, קודים בתורה אין הבדל ישר והפוך, וברור, כשה, זה מה שאומרים הגדולים, ראש המזן ארבך, רפי שר שזה, הוכחה ברורה, שתורה משמיים, המושג של קודים בתורה כבר מופיע, מה שקודי עוברו, המולפיה, רבינו בחיה, סודה מולד. אם כן, פעם אחת בתורה, השטן נגד, והמשה הכי טובה, השטן נגד הקודים. מה זה?
ההמשך של הטבלה, שאני רואה שפסוקים מאוד מעניינים, כולם עוסקים במשכן, כן, את הישרות במשכן. כל זאת, המעניין ביותר, כמובן שגם כנגד הישועה, וכל העניין של האמונה, הקודם דוד למשיח והגאולה, כנגד המצוות. אם כן, שמענו פעם אחת בתורה, ודילוג של 70, 70 זה מספר משמעותי, סוד, אני יודע מה זה, אבל זה הדילוג. והשטן נגד קודם, נגד המשיח כמובן, כן, נגד תורה. נו, מאמת את דברי הרב, כן, רב חשוב מאוד בארצות הברית, ממונה על הקשות בארצות הברית, ואחד המרצים החשובים, אחד מהמרצים, איש מדע, גאון מתמטי, שעבד בנאסא בארצות הברית, שפתר, פיצח את כל הקודים של הרוסים, והוא בדק את הקודים, בהתחלה חשוב שזה משחק הרבה הרבה, וכמובן שהגיע למסקנה שברור שזה האמת, ויחד המרצים, ויחד איתו, ועם פרופסור ריפס, עשינו סמינרים בלוס אנג'לוס, בארצות הברית, בניו יורק ובלונדון, כמובן שעשינו איזה מקומות גדולים, בלוס אנג'לוס, ובביזנטל, הרבה הרבה שבאו להרצאות בלוס אנג'לס, אנשי מדע, עוד התרשמו, פרופסור ריפס, פרופסור הרליק, ואני לא יודע, אבל בכל זאת, באמת הרצאות משמעותיות ביותר, גם בלונדון, גם בניו יורק, בלוס אנג'לס, זה מה שאמר לי אותו מדען, כן, והטבלה, הקודים בתורה מאשרים את זה, כן, אפשר לבדוק את זה, לראות, השטן נגד אמונה, נגד ישוע, מעניין שבגלל שישוע אותך כביתי השם, אנחנו מקווים בזה, אליהו שיבר סרט הזה הוא כנגד המשרות, וכמובן כנגד המשיח. זה מעניין שכל ההופעה הזאת היא בעניינים של המשכן, יכולים לראות איך הוא נופר, כן, והקורבנות והכל, באמת, מה שמקווים שנזכה בקרוב. אם כן, שמעתי את הבא מעניינת, רואים את זה, רואים את זה. עושים קודים מאוד משמעותיים, הדלובות. קשה לאנשים לקווה שהקודים אמת והתורה אמת, וחייבים לשמור שבת, לשמור מצוות התורה. אבל מה יהיה? חרם מה אומר? בסנג מה אומר? אם ישראל עושים שירו ברצון, מעמיד על המלך קשה כאמן. וזו גזורות קשות להשמיד לא ולבד, בדיוק מה שיש היום, המנאי. אם כן, לא ספק האמונה, והיסוד החשוב ביותר, ידוע, שזה הגמרא מביאה, מה אמרו הנביאים, מה חשוב, השאחרון, חבקוק אמר, האמונה, זה היסוד של הכל, זה יסוד חזק. הדילוג של אמונה, נדמה לי שהוא הקטן ביותר בתורה, שזה עושה את גם את הטבלה המשמעותית, שזה מלמלי, הפגישה הכי טובה עם אמונה, וקודים גם, מאוד מעניין, הפעה לא פשוטה של קודים, הכל באותו מקום, כן, זה הכל יסוד האמונה, אתם רואים פה, אני השם, לוקחים אשר עשיתם מארץ מצרים, יהיה, בעניין המשכן, נעשה שבעים תעשה אותם, נו, פסוקים מאוד מעודדים. בכל זאת,
זו הטבלה, אלו הדברים, והתקווה שיכנסו בכל זאת, לא רק לאוזן, אלא גם ללב.